ערב טוב לכולם, שיעור יהדות והורות לחודש אלול. השם של השיעור שלנו היום זה מי שטורח אוכל. אז אנחנו עכשיו בזמן של חשבון נפש, אנחנו בזמן של לפני התחלות חדשות, ובאמת אחד הדברים שחשוב מאוד לשים לב זה שאחד הכישרונות הכי גדולים שבן אדם יכול לקבל ושלבן אדם יהיה, זה בעצם כישרון ההתמדה. זה לא משנה איזה כוחות ואיזה כישרונות ואיזה יכולות הקדוש ברוך הוא ברך כל אחד ואחד מאיתנו, איזה מתנות קיבלנו, אם אין יכולת ההתמדה, אם אין יכולת להישאר עם הדבר, לדבוק בדבר, להיות חדורי מטרה ולהמשיך הלאה בהתמדה בלי לעזוב, אין אפשרות להוציא מהכוח אל הפועל שום דבר, שום כישרון, שום מתנה, שום יכולת. אז כדי להתמיד צריך כמובן לגייס חריצות, צריך להיות מוכנים לעבוד קשה, גם כשזה לא כיף, כי אנחנו רוצים להגיע לאיזושהי מטרה. אז אולי אנחנו צריכים להתחיל את השיעור בשביל לדבר קודם כל מה המטרה, לקראת איזה מטרה אנחנו הולכים, מה המטרה שלנו, מה אנחנו עושים כאן, בשביל מה הגענו לעולם, ומה המטרה שלנו בכלל כאן בעולם הזה. אז אנחנו יודעים מחזלנו ומהרבנים הגדולים ומהספרים הקדושים שיש לנו, שתכלית הקיום, הם כבר חשבו על כל הדברים האלה לפנינו, על מה אנחנו עושים פה ולמה הגענו לכאן ומה תכליתנו בעולם, והם כבר באו וסיפרו לנו שהתכלית של האדם בעולם, המטרה הסור שלו, זה להתקרב כמה שיותר לקדוש ברוך הוא. זה תכלית הקיום של האדם בעולם הזה. הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, הוא כתב בפרק הראשון של מסילת ישרים, הוא כתב במילים האלה, האדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. זה מה שהוא אומר, בשביל זה נברא האדם. זאת הסיבה היחידה שבגללה נברא האדם, להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. להתענג על השם, הכוונה כמובן לקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הקשר עם הקדוש ברוך הוא, היכולת להיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא וכמה שיותר קרוב אליו, היא זאת שבעצם גורמת לנו תענוג, היא זו שמביאה לנו את ההנאה. זה ההתענגות הגדולה הזאת, וזה התענוג הגדול ביותר של בן אדם בעולם הזה ובעולם הבא. אז העמים האחרים, הגויים, קיבלו טרנזיט עם שבע מצוות בני נוח, שבעזרתם זה הכלים שלהם להתקרב אל הקדוש ברוך הוא באמצעות המצוות האלה. זה בעצם הקשר שבאמצעותו אפשר יוצרים קשר עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו היהודים קיבלנו לא טרנזיט, קיבלנו סמי טריילר עם 613 מצוות, שבעצם אנחנו יכולים באמצעותם להתקשר ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש לנו פי כמה וכמה, כמעט פי 100, יותר הזדמנויות ואפשרויות להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהתענג בעצם, להגיע לתכלית שלנו, של בעולם הזה. המטרה, כי מה המטרה? המטרה היא בעצם הדבקות בהשם, המטרה שלנו זה התענוג הזה, אנחנו מחפשים את התענוג הזה. ואין תענוג גדול יותר, ערב טוב, בואו תיכנסו. במסכת ראש השנה כתוב במשנה, בארבעה פרקים העולם נידון, בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, בראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון, שנאמר, היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם, ובחג נידונים על המים. אז בואו ננסה להבין מה בעצם אומרת לנו כאן מסכת ראש השנה. היא מספרת לנו שיש ארבעה פרקים שבהם העולם נידון, יש כאילו ימי דין של העולם. בפסח העולם נידון, זה בעצם ראש השנה של התבואה, בעצרת על פירות האילן, ובראש השנה כל באי העולם, כתוב, עוברים לפניו. למי זה לפניו? לפני הקדוש ברוך הוא, כבני מרון. כן, תכף אנחנו נגיע לזה. מרון? מרון, אפשר גם מרון, אפשר גם מרון, כאילו עובדים למעלה. אז יש כמה פירושים שמסתכלים על בני מרון, אבל אחד זה כמו חיילים שעומדים בשורה והקדוש ברוך הוא סופר אותם, ויש אפילו במקום שהגמרא אומרת שבעצם זה כמו בני מרון, כמו כבשים, שהרועה סופר את העדר שלו,
ולמה הוא סופר את העדר של הרועה? לאיזה צורך יש לרועה לספור את העדר שלו? למה סופרים דברים? מה אנחנו מצווים לעשות עם כל דבר שיש לנו? לתת מה? לתת מעשר. אז בראש השנה עוברים לפניו כל באי העולם כבני מרון, כי גם הוא סופר אותנו, וגם כאן צריך לתת מעשר, כי לא כולם זוכים. לא כולם זוכים להגיע לשנה הבאה, ולא כולם זוכים בשנה הבאה גם לסיים את השנה הבאה. יש ספירה, כמו שסופרים מעשרות של כבשים, כדי להפריש מהם מעשרות. ואנחנו קוראים את זה, איפה אנחנו קוראים את זה? אנחנו קוראים את זה בפיוט, שאנחנו אומרים אותו בתפילת מוסף, גם של ראש השנה וגם של יום הכיפורים, ולפיוט הזה קוראים, הוא נתנה תוקף. ובתוך הפיוט הזה כתוב, כבקרת רועה עדרו, מעביר צונו תחת שבטו, כן תעביר ותספור ותמנה ותפקוד נפש כל חי, ותחתוך קצבה לכל בריאותיך, ותכתוב את גזר דינם, בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון. אוקיי? אז לפי הפיוט הזה שאנחנו קוראים, אנחנו לומדים שבעצם, מהמשנה, אנחנו לומדים שראש השנה זה בעצם יום הדין. זה יום שבו נגזר דינו של כל אחד ואחד מהאנשים שחיים כאן בעולם הזה. התלמוד מתאר את ראש השנה, כשהוא מדבר על יום הדין, שהוא כותב, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. אחד של צדיקים, אחד של רשעים, ואחד של בינוניים. דרך אגב, אם אנחנו לוקחים את המילים צדיקים, בינוניים ורשעים, אם לוקחים את הראשי תיבות, הראשי תיבות זה ציבור. אנחנו מדברים על הציבור, הציבור זה ציבור שמכיל צדיקים, בינוניים ורשעים. מה זה צדיקים? הצדיקים, כתוב, נכתבים ונחתמים לאלתר מיד לחיים, מיד הם נחתמים לחיים הצדיקים. אין בכלל לגביהם שום שאלה. הרשעים נכתבים ומחתמים לאלתר למיטה. אין לגביהם גם כן שום שאלה. והבינוניים תלויים ועומדים מראש השנה ועד יום הכיפורים. זכו, נכתבו לחיים. לא זכו, נכתבים למיטה. זאת אומרת, מה בעצם אומרת לנו כאן המשנה? היא אומרת לנו, זה תלוי בכם. אם אתם תחדבו לחיים, או אתם תחדבו חס וחלילה למיטה, או תהיו תלויים בין לבין עד יום כיפור, הכל תלוי בכם, במה שאתם עושים. אפילו על מדינות כתוב במשנה, ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב ואיזו לשלום, איזו לרעה ואיזו לסובע. גם דינן של המדינות נכתב ונחתם בראש השנה וביום כיפור. אז כתוב בגמרא, שואל רבי נחמן בר יצחק, באחד בתשרי ראש השנה לשנים, מה זאת אומרת? והוא עונה, כי כתוב, ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד, הנה השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחריתה. זאת אומרת, יש את העניין של המידה הזאת, שכמו שיש כל יום והי ערב והי בוקר, וכל בוקר אנחנו קמות ואנחנו אומרים, מודה אני לפניך, מלאכי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך, ככה יש גם את אותו עניין במהלך כל השנה. זה שאנחנו קמות אחרי יום כיפור, אחרי שנחתם הדין, זה לא מובן מאליו, קיבלנו עוד שנה, אני בתקווה, כנראה קיבלנו עוד שנה. הערכה, קיבלנו הערכת זמן. כל שנה מחדש זה נכתב, כל שנה מחדש. אז אנחנו בעצם בראש השנה נקבע בשמיים מה יקרה עם הבן אדם במהלך השנה הזאת, מתחילתה עד סופה. כל פרט ופרט בחיים שלנו נקבע. גם הדברים שלכאורה נראים לנו סתמיים ולא חשובים. לא נקבע רק אם יהיה לי טוב או יהיה לי רע. נקבע לי שאם יהיה לי רע, איזה מין רע יהיה לי, וכמה רע זה יהיה לי, ועד כמה רע זה יהיה לי, וגם אם נקבע לי טוב, נקבע לי כמה טוב יהיה לי, ואיזה מין סוג טוב של טוב יהיה לי, ועד כמה הטוב הזה יהיה לי טוב, ומאיפה עד איפה זה יגיע, ובאיזה תחומים של החיים שלי זה ייגע. אפילו נקבע לי אם אני אסרט, ואם אני אחתוך סלט ואחתוך את האצבע, כמה עמוק החתך שלי יהיה.
עד כדי כך יש לנו, זה מדוד ושקול. אז הכל נקבע איזה משנה יהיה לנו, הפרנסה, הבריאות, הילדים, המשפחה, הזוגיות, הכל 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 נקבע מראש. מאיזה ראש זה נקבע? מראש השנה. משם זה הכל מתחיל. אז לפי מה נקבע גזר הדין? לפי מה זה נקבע? לפי מה שמגיע לאותו בן אדם. לכל בן אדם יש אפשרות להשפיע על הגזר דין שלו כשהוא בא לפני השופט. גם בבית משפט רגיל של בני אדם, לבן אדם לנאשם יש אפשרות לפני מתן גזר הדין לעמוד ולפנות ולעשות אפיל לבית המשפט ולנסות להשפיע על גזר הדין שלו. נכון? לכל עבירה בגזר הדין יש עונש שהוא טווח. יש טווח נמוך, יש טווח גבוה. זה העונש שמגיע. נגיד בין 5 ל-7 שנים. השופט יכול להחליט לתת 5 שנים או 6 שנים או 7 שנים. הוא יכול להחליט לתת את המינימום ויכול להחליט לתת את המקסימום. הבן אדם שעומד ומדבר מול השופט יכול לשנות את דעתו של השופט לחיוב או לפעמים גם לא לחיוב, אבל מודדים לו באמת לבן אדם לפי מה שהוא עשה. הוא נשפט לפי מה שהוא עשה. הוא מגיע עם הרקורד לבית המשפט ובית המשפט קובע. אז אנחנו, איך אנחנו מתכוננים ליום הדין? אנחנו בעצם מתכוננים בזה שאנחנו בחודש הזה עושים חשבון נפש בינינו לבין עצמנו, לבדוק מה שיפרנו, מה עוד דרש שיפור, מה תיקנו, מה עוד צריך לתקן, כמה התקרבנו, כמה אנחנו עוד רוצים להתקרב, איפה טעינו ומה עשינו. כן, זה לא, אנחנו לא מדברים כרגע על הדברים של בן אדם לחברו, אנחנו מדברים כרגע על הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, על אנחנו מדברים על התכלית של האדם בעולם, על זה אנחנו מדברים. אז תחשבו על זה שיש כל מיני סוגים של אנשים. יש אנשים שנגיד הולכים בלימודים וצריכים להכין איזושהי עבודה ללימודים, אז הם יחכו לרגע האחרון, וברגע האחרון הם ישבו ויכינו איזה חרטת העבודה ויגישו משהו שהם ממש לא גאים בו ולא שמחים איתו, והציון שלו גם יהיו בהתאם. לא, הם לא יקבלו 100. הציון שלו, זה לא מייצג באמת היכולות שלו, הציון יהיה בהתאם. ויש כאלה שמתחילת הסמסטר, מהרגע שהם קיבלו את הסיליבוס והם כבר יודעים מה הם צריכים להכין, הם כבר מתיישבים, מתחילים לעבוד על העבודה ועובדים עליה כל הסמסטר ועושים את הכי טוב שהם יכולים ומגישים משהו שמייצג את מרב המאמצים שלהם. אף אחד לא אומר שזה יהיה 100, אבל לפחות אתה יודע שעשית את כל מה שיכולת כדי לקבל את התוצאה הכי טובה שאפשר. את ההשתדלות של עצמך, נכון? אז זה עכשיו הזמן שאנחנו נמצאים בו. זה הזמן הזה, הזמן הזה של אלול. זה הזמן שבו אנחנו יכולות להחליט לעבוד מההתחלה כדי להגיע כמה שיותר מוכנות ליום הדין וליום החתימה, או לחכות לרגע האחרון, ברגע האחרון, רגע, לא עשיתי שום דבר, בוא נמהר ונעשה משהו, שתי. אז מספרים על בן אדם אחד שזכה בתחרות מאוד גדולה שהמלך עשה, ושהפרס על התחרות הזה היה לקבל מריצה מאוד גדולה ויום שלם להסתובב בתוך האולמות של אוצרות המלך ולאסוף מהמקום הזה מה שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה, כמה שהוא יכול לסחוב עליו ועל המריצה. ככל שהתקרב מועד המועד לתת את הפרס לבן אדם שזכה, המלך נכנס ללחץ. הוא אמר, תשמע, בונה, הוא ייכנס לי לתוך האוצרות, הוא יכול לרקן אותי. מה אני יודע מה הוא זה? התייעץ עם היועצים שלו, ואז אמר לו אחד היועצים, אתה יודע מה, יש לי רעיון. אני יודע שהבן אדם הזה מאוד אוהב מוזיקה, הבן אדם הזה מאוד אוהב אוכל, והבן אדם הזה מאוד אוהב נשים. אז באולם הראשון נשים לו מקהלה עם ילדים עם קולות מלאכים, ששרים שירים מדהימים. באולם השני נשים לו שולחנות, נפתח לו שולחנות עם כל טוב טבע, נפתח לו שולחנות עם אוכל ומעדנים ושתייה ומה שהוא רוצה, עם ריחות שהוא לא יוכל לעמוד בהם. ובאולם השלישי נמלא אותו ביפהפיות שרק מוכנות לבלות איתו ולעשות איתו חיים. וכך היה. נכנס הבן אדם ביום המיועד, הגיע, פתחו לו את הדלתות, אמרו לו בבקשה תכנס, סוגרים עליך, נפתח עוד עד שתשקע השמש. הוא נכנס, הוא מסתנבר מהמראות, אבנים טובות וזהב ויהלומים ותכשיטים ומטילי זהב ומה לא, כאילו אי אפשר אפילו לתאר. ופתאום הוא שומע שירה,
שירה מדהימה שמסיחה את תשומת ליבו, והוא הולך ומחפש איפה מגיעה השירה הזאת, והוא פשוט שבוי בקסם של השירה, והוא לא שם לב שהזמן עובר והזמן עובר, והוא פשוט מתענג על השירה הנפלאה הזאת, ותוך כדי שהוא עומד ומתענג על השירה הנפלאה הזאת, הוא מתחיל להריח אוכל מאוד טעים, והוא מסתכל ורואה שבעולם השני יש שולחנות ארוחים שרק מחכים לאוכל, והוא באמת כבר היה רעב כי עברו כבר כמה שעות, אז הוא אמר, טוב, יש לי מספיק זמן, אני יושב ונאכל קצת, אני אנוח רגע מזה ששמעתי מוזיקה חצי יום, אני אנוח קצת, אני אוכל, ואז אני אמשיך, יש מספיק זמן, אחר כך אני אאסוף, יש כאן מלא. ובאמת הוא ישב ואכל מילא את הבטן, שתה יין, ומה קורה שממלאים את הבטן ושותים יין? מתנמנמים. התיישב על הכיסא, התנמנם על הכיסא, ופתאום התעורר בבעלה, אמר, וואי, תכף יגמר ליום, אני חייב להספיק לתפוס כמה שאני יכול, לאסוף כמה שאני יכול מהתכשיטים, ואיך שהוא מסתכל לכיוון העולם השלישי, הוא רואה שם איזה יפהפייה, עומד ומאפפת לו עם הריצים, הוא אומר, או, זה מעניין, והוא הולך להסתכל מה קורה שם, ומסתבר שלא רק אחת יש שם, יש שם כמה כאלה, וכולם, כל מה שמעניין אותם, זה רק לעשות לו טוב על הנשמה, והוא מבסוט, והוא שוכח את עצמו לגמרי, ופתאום נפתחות הדלתות, והאנשים של שומרי המלך אומרים לו, יש לך עוד 5 דקות, עוד 5 דקות אתה צריך לצאת מפה, מה שלקחת לקחת, מה שלא לקחת לא לקחת. ב5 דקות האחרונות התחיל להתרוצץ כאחוז אמו כמו תרנגולת שערפו לה את הראש, לנסות לתפוס כמה שיותר תכשיטים ופמותים ואבנים טובות ויעלומים, וניסה להניס והכל נפל לו, ובנשימה האחרונה יצא החוצה והסתכל על מה שהוא הצליח לצאת איתו על השלל שלו, 4 יהלומים, 2 מרגליות, חנוכיה 1, פמות 1 מסכן ושרשרת זהב. זה כל מה שהוא הצליח מיום שלם בתוך אולמות אוצרות המלך. זה מה שהוא הצליח. למה? כי הוא שכח את עצמו. כי הוא לא שם לב, כי הוא התעסק בדברים אחרים, כי דעתו הוסחה, וכל כך קל להסיח את דעתנו ממה שחשוב, ולהסיח את אותנו מהמטרה שלנו שלשמה אנחנו פה. כי יש כל כך הרבה פיתויים מסביב, כל כך הרבה דברים שגורמים לנו הנאה רגעית לכרגע, אבל זאת לא ההנאה האמיתית שלשמה הגענו לעולם הזה. זאת לא ההנאה האמיתית באמת. כי כל ההנאות האלה זה הנאות שנגמרות ברגע שהדבר נגמר. האוכל הסתיים, נגמרה הנאה מהאוכל. המוזיקה הסתיימה, הסתיימה הנאה מהזה. אבל כשנהנים באמת מקרבה לקדוש ברוך הוא, ואתם פה בגלל זה, אז זה משהו שנשאר למספיק זמן, ורוצים למלא מזה עוד ועוד, ולהתמלא מזה עוד ועוד. אז זה המשל, והנמשל ברור, כן, גם אנחנו יכולים להחליט איך אנחנו עוברים את החיים האלה, וביותר קטן איך אנחנו עוברים את החודש הזה. האם אנחנו באמת מתכוונים לבזבז את הזמן שיש לנו בחודש הזה, על הנאות שלא יישאר לנו משום דבר, או באמת לנסות ולאסוף כמה שיותר דברים איתנו כדי להגיע לפני השופט ביום הדין עם כמה שיותר זכויות שיגנו עלינו ונקבל גזרה כמה שיותר לטובה לשנה הבאה לנו ולבני משפחתנו. אז הרבי מלובביץ' מלמד אותנו שהתחומים של העבודה הרוחנית של חודש אלול רמוזים בתוך הראשי תיבות של השם של החודש עצמו, והם מתחלקים לשלוש, כמו 3 העמודים שעליהם עומד העולם, כמו שכתוב לנו פרקי אבות, על מה עומד העולם, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסידים, שזה לימוד תורה, תפילה וריבוי חסד, אלה 3 עמודי התווך של העולם. אז יש לנו קודם כל את הראשי תיבות של חודש התשובה, שמתבטאים בפסוק, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. את לבבך ואת לבב זה ראשי תיבות אלול, שזה מרמז לנו על עניין התשובה, כן? הוא אומר, המילה של הלב, הסרת העורלה מהלב, זה השלב הראשון בהתקרבות שלנו לקדוש ברוך הוא. אי אפשר להתקרב לקדוש ברוך הוא אם העורלה נמצאת על הלב, כי זה מרחיק את התחושות לב שלנו מאיתנו לקדוש ברוך הוא, קשה להתקרב ככה. אז קודם כל זה הסרת העורלה, זה התשובה. ואיך עושים? קודם כל צריכים להסיר את המחצה הזאת.
אז איך עושים? גם זה רמוז בתוך ראשי התיבות של החודש אלול. חודש אלול זה אני לדודי ודודי לי. מה זה אומר? אני לדודי ודודי לי. בעברית תשובה, בעברית תשובה זה גם באנגלית answer, אבל זה לא רק answer, אלא זה גם, לא לזה גם מתכוונים שאומרים לעשות תשובה. כשמדברים על לעשות תשובה, מדברים על לחזור בחזרה, לשוב הביתה, לחזור הביתה, זה לעשות תשובה, זה לשוב, זה לחזור, כן? זה לא להגיד תודה, או לתת תשובה למישהו על שאלה, אלא במובן של לחזור, לשוב למקור, לחזור הביתה, לשוב למקור. כתוב, השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו מקדם. זאת אומרת, אנחנו נחזור אליך, ואתה תעשה בשבילנו גם כן משהו. אז באמת, אני לדודי ודודי לי, הפירוש של זה, זה קודם כל, המחווה הראשונה צריכה להיות שלי. אני לדודי, קודם כל, אני צריכה להיות זאת שמתקרבת, ואז דודי לי. אוקיי? זה הנוסחה. הנוסחה זה קודם כל אני צריכה לעשות איזשהו משהו, ואז תהיה התקרבות מחדש אליי בחזרה. ואנחנו רואים הרבה פעמים זוגות שתקועים בתוך המקום הזה, שבו אף אחד לא עושה שום דבר, כי כל אחד מחכה שהשני יעשה קודם, שהוא יבקש סליחה, שהיא תבוא להתנצל, שהוא יעשה זה וזה, שהיא תעשה את ההוא ואת ההוא. אנשים צריכים להבין שכשתקועים ככה בתוך מערכת יחסים, זה לא, אי אפשר להתקרב אחד לשני, ומערכת היחסים הולכת ומתקררת במקום להתחמם. ולפעמים, אם לא תופסים את זה בזמן, ומחכים עם זה, ההתקררות נהיית כל כך וכל כך גדולה, שנוצר קרחון כל כך גדול, שלפעמים אפילו השמש הכי גדולה תוכל להמיס אותו. נוצר כל כך הרבה כעס, כל כך הרבה רזנטמנט כבר, כל כך הרבה צער יש בתוך הקשר הזה, שכבר אפילו לא זוכרים מאיפה זה התחיל, רק יודעים נורא שנורא פגועים, וכל אחד מחכה שהשני יפתור לשני את הפגיעה שלו. אז לא צריכים לחכות, פשוט לא צריכים לחכות, צריך ממש לוותר כמה שאפשר על האגו, ולעשות קודם כל אני לדודי. וכן, אני פונה אליכן אנשים, זה בידיים שלכם. מאז ומעולם זה היה בידיים שלנו. תמיד זה היה בידיים שלנו. כי גברים, יש להם את העניין שהם לא מבינים את הקיום שלנו. הם חושבים שכשאנחנו קרות אליהם, שזה כמו אצלהם. אני אעזוב אותה רגע בשקט וזה יעבור לה. הם לא מבינים, זה לא עובד. זה בדיוק ההפך. אתה תעזוב אותה רגע בשקט, זה לא יעבור לה, רק נהיית עוד יותר עצבנית עליך. אבל הם אומרים, אוקיי, אז אני אסתובב לידה על ביצים ואני אראה מה עשיתי בדיוק. אני לא יודע מה עשיתי בדיוק שהיא כועסת, אבל אני אסתובב מסביבה ואני אחכה, אולי תגיד לי מה לעשות. מה זה יותר מעצבן אותה? מה אתה מסתובב מסביב? מה זה מפגר? מה אתה מסתכל עליי? עזב אותי כבר. כי היא מחכה למשהו אחר. הם לא מבינים. הם לא מבינים כי זה לא השפה שלהם, זה השפה שלנו. אנחנו עושות חמוצים. הם לא מבינים את החמוצים. הם, בשבילהם חמוצים זה, אני אלך על ביצים וחכה שזה יעבור. זה שתי שפות אחרות לגמרי. אז צריכים מאוד להיזהר על זה. נשות ישראל תמיד, מאז ומתמיד, היו היוזמות, ואנחנו נשות ישראל, ואנחנו צריכות להיות היוזמות, ולשמור שלא יגיעו כאלה קרחונים לבתים שלנו. תחשבו על זה. מי הביא את הדודאים ליעקב? לאה, מה היא חיכתה ליעקב? היא תמחקה ליעקב, לא לנו שבטים. נכון? מי הביא את הגר? מי אמר לאברהם מה הביא את הגר? שרה הביא את הגר, נכון? כן. לא היה, לא היה. מי פיתה את יהודה? תמר. תמר פיתה את יהודה. היא לא הייתה מפתעת, לא היה לנו דוד המלך, נכון? מי דאג לזה שיהיו ילדים במצרים? מי פיתה את הגברים במצרים? דיברנו על זה כל כך הרבה פעמים. לא מרים, לא, הנשים, כל הנשים הנחושות שרקעו מראות נחושת והלכו ויפו את עצמם וירדו אל השדות ופיתו את הגברים כדי שיכנסו להיריון, כדי שיהיו ילדים, כי אחרת להיו ילדים. כתוב לנו בשיר השירים, מי זאת עולה מן המדבר מתרפקת על דודה תחת התפוח עוררתיך? מי העיר אותך? מי העיר אותך? מי? היא באה והעירה אותו. לא הייתה מהירה, לא היינו פה היום.
רשי כותב לנו, בלי להתבייש, שהיו נבעלות לבעליהן במצרים תחת התפוח. ככה הוא כותב על הפירוט של השיר הזה, של הפסוק הזה. אז כולנו וכל אחת מאיתנו חייבת למחול על כבודה ולעשות אני לדודי. חייבת. תבוא, תעשי אני לדודי. הוא לא מבין. הוא לא מבין חמוצים, הוא לא מבין שתיקות, הוא לא מבין מה את רוצה. תבואי, תעשי לו חנדלך, תהי אני לדודי. כן, כי את תסבירי לו. כי את תסבירי לו, אחרי שתעשי לו אני לדודי. אין לך שיבין. לא נכון. אני חושבת שאת תסכולי יהיה עוד יותר גדול. לא. גם נתתי לו וגם לא הביא. אוקיי. מה נתת לו? אני לדודי. מה נתת לו? דודאים. לא, אני לא מדברת על דודאים. אני מדברת על לעשות את המחווה הראשונה. במקום לעמוד חמוצה ולחכות שהוא יבין ממה אני חמוצה ולמה אני חמוצה ומה הוא עשה, איך בעלי אומר, בעלי הרבה פעמים אומר, ואם אני נכנס הביתה, אני לא יודע מה עשיתי, תעמוד בפינה ותחשוב על עונש. והוא לא יודע מה הוא עשה. מה עשיתי? הוא לא יודע. הם לא יודעים. אז אני לדודי, אני כוונה, תגשי את, תשברי את הקרח. יש, אבל באמת זה אבל ככה הוא נברא. אין הבנה כדי שניצור אותה, כדי שנייצר את ההבנה, כדי שאנחנו נשנה, נעבוד על הטבע שלנו, שנעבוד על הטבע שלנו. זה לא נעבוד בשבילו, זה לעבוד על עצמנו, כי ככל שאנחנו עובדות על עצמנו יותר, אנחנו יכולות להתקרב אליו יותר. אבל אז אם את לא, אם את לא עובדת על זה, את לא משיגה שום דבר. דברים שאנחנו, דברים שניתנים לנו, אוקיי, זה קשה לי כשמדברים איתי. דברים שניתנים לנו, בלי שאנחנו עובדים עליהם, ובלי שאנחנו מתאמצים עבורם, אין להם שום ערך, הם לא שווים, והם לא מחזיקים מעמד. אנחנו לא מעריכים אותם, כי לא התאמצנו בשבילהם. וקשר זה משהו שצריך להתאמץ בשבילו, כדי שנעריך אותו, כדי שנוכל לשמור עליו. אחרת למה שנשמור עליו? אם הוא בא כל כך בקלות, בא בקלות, הולך בקלות. אז אם יש איזה עניין, ואנחנו בתקופת חמוצים, ומגדלים קרחונים, אז לזכור, אני לדודי ודודי לי, תשברי את הקרח, תגשי את. הוא בא הביתה, תעשי לו קוסטה, קח קוסטה, מה, מרוצה, הוא גיה, כן. ואחרי שהוא שתה קוסטה ואכל, הוא גיה, וטוב לו בבטן וחמים לו, והוא כבר לא מפחד ממני פחד מוות, כי הוא מבין שנרגעתי ועבר לי. אז אני שם, אני אגיד לו, אתה יודע, מאמי, יש משהו שאני צריכה לדבר אליך, ואז נהיה עיניים כאלה. אוקיי, אבל לפחות שברנו את הקרח, אוקיי? יש לנו לאן ללכת. אני לדודי, ואז דודי לי. אוקיי? בוא נזכור את זה. חזל אמרו, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, פיתחו לי פתח אחד של תשובה כחודה של מחט, ואני פותח לכם פתחים שיהיו עגלות וקרוניות נכנסות בו. אמן. מה בעצם הוא אומר הקדוש ברוך הוא? כל מה שאני צריך ממכם זה שתפתחו לי ככה פיצי קטן כמו החור שיש במחט, איפה שמשכינים את החוט. כזה קטן אני צריך שאתם תעשו. אני לדודי שהקדוש ברוך הוא מבקש, זה כזה פיצי קטן כמו החור של המחט, כזה, ככה תעשו השתדלות קטנה. וכשאתם תעשו את זה, הדודי לי שמגיע מהקדוש ברוך הוא, זה אולם. פתח, לא פתח של מחט, פתח של אולם, שהוא כותב שקרוניות ורכבות יכולות לעבור בו. ככה גדול הוא מחזיר. כל מה שצריך מהצד שלנו זה לעשות טיפה. להזיז טיפה, להניע טיפה. זה כמו באוטו שלוחצים על הכפתור או סוויץ' וואטאבר, אנחנו עושים קליק וכל המנוע דרר. כן? מה בסך הכל עשיתי? נגעתי בכפתור וכל המנוע נדלק. אז אותו דבר, קצת השתדלות מהצד שלנו ומהצד של הקדוש ברוך הוא מגיע שפע. שפע. ממש שפע מגיע מהצד השני. אז הזמן הזה של ה-40 יום האלה, זה הזמן שלנו לפתוח את הפתח הזה, לעשות את ההשתדלויות האלה, לעשות את הדברים האלה שהראו לקדוש ברוך הוא, הנה, אני פותחת פתח, הנה אני עושה. עכשיו, אני עושה אני לדודי, אני רוצה עכשיו את דודי לי גם כן, אני רוצה את זה בחזרה. אז כל אחת יכולה למצוא ברמה שלה, במקום שלה, איפה שהיא נמצאת, בקשר שלה עם הקדוש ברוך הוא, משהו לעשות, שיהיה אחות של המחט הזה. כל אחד מהמקום שלה.
אחת זה יהיה בשבילה להגיד מודה אני בבוקר, אחת זה יהיה בשבילה להגיד ברכת אשר יצר אחרי שהיא יוצאת מהשירותים, אחת יהיה בשבילה לעשות נטילת ידיים בבוקר שהיא מתעוררת, אחת זה יהיה בשבילה לברך על מה שהיא אוכלת לפני שהיא אוכלת, אחת זה יהיה בשבילה להוסיף ברכה אחרי שהיא אוכלת, אחת תהיה בשבילה להוסיף תפילה, אחת תהיה בשבילה פרק תהילים, לא משנה מה, אחת תהיה בשבילה להחליט שהיא מגיעה לבית כנסת בשבת, כל אחת במקום שלה להדליק נרות, לעשות הפרשת חלה בבית, להכין, לעשות ארוחת שבת, כל אחת מהמקום שלה במקום שלה, משהו קטן חודו של מחת, קטן, כל אחד צריך למצוא את המקום, את המקום שבו היא עושה אני לדודי, כדי שיגיע ודודי לי בחזרה, וחבל להחמיץ את ההזדמנות הזאת, כי זה הזמן, זה הזמן עכשיו, זה הזורים, דיברנו על הזמן שחג במעגל השנה, ומגיעה האנרגיה מלמעלה, זה הזמן, מה קרה? משהו. משהו? פעוף, פעוף. אחד הדברים, הנה, אני יודע, העולם שהכל מביא בורו. הנה, יתוש. נכון, את צודקת פה. מה חשבת שם? פסיכים. לא, ראינו את היתוש. הנה, תפסתי אותו. אוקיי. אחד הדברים שנהוג לעשות בקהילות ישראל בימים האלה של מי ראש חודש אלול עד יום הכיפורים 40 יום זה לקרוא את מזמור כ"ז בתהילים שמתחיל לדוד אדוני אורי ואישי מי ראש חודש אלול במשך 40 יום עד יום הכיפורים כ"ז השתדלנו עכשיו אני אספר לכם על זה עוד הפעם לא פתאום נהיה לך אמא לא, זה לא, זה אני, זה אני, זה אני, זה לא אתם. מה? אז זאת סגולה מיוחדת. אוקיי. זאת סגולה מיוחדת לביטול גזרות מאוד מאוד קשות, ואני אספר לכם גם למה. זה נקרא, זה מזמור התשובה. מזמור כ"ז זה מזמור התשובה. זה מזמור להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה מזמור לעשות תשובה, ממש לעשות תשובה. כן, אני מסבירה, לאט לאט, אנחנו נתחיל צעד צעד. אי אפשר בסוף את ההתחלה, רגע. 40 יום, המשמעות של 40 יום, גם דיברנו על זה, ואני אזכיר. 40 יום זה משמעות, זה תמיד תהליך. האות מן והמספר 40 זה תהליך. 40 שבועות של הריון. 40 שעה של מים במקווה, 40 יום היה משה בהר סיני, שלוש פעמים, לא פעם אחת, 40 שנה היינו במדבר, 40, יש לנו את המספר 40 שחוזר בכל מקום, ותמיד המספר 40 מתאר... ותמיד המספר, המילה, המספר 40 מתאר תהליך שמתחיל בנקודה אחת ומביא אותנו לנקודה אחרת בצד השני. זה תהליך עם התחלה וסוף. לכן יש משמעות למספר הזה 40. הרבה פעמים אתם יודעים, שומעים אולי אנשים, לקחתי 40 יום שיר השירים, לקחתי 40 יום באוהל, לקחתי 40 יום בכותל, לקחתי 40 יום להגיד שירת הים, לקחתי 40 להגיד פיתום הקטורת. יש עניין ל-40, למספר 40 הזה, שיש בו הרבה מאוד כוח שאנחנו לא ממש, רוחני שאנחנו לא מבינים אותו, שמביא ממקום אחד למקום שני. אז זה ה-40 הזה. אז כתוב בתהילים קורן, שזה הוצאה אחרת, שהמזמור הזה, מזמור כ"ז, הוא מזמור של תודה ותפילה שמעורבבים אחד עם השני. זה כמו שכתוב, מצד אחד נותנים הודעה לקדוש ברוך הוא, ומצד שני צועקים ומבקשים עזרה, מבקשים שייתן לנו משהו. אז זה בעיקר, זה שיר של דבקות בקדוש ברוך הוא שכתב דוד המלך. אז המזמור הזה ממקד אותנו גם בתורה, גם בעבודה וגם בתפילה. זוכרים, נזכרנו מקודם, שלושת העמודים האלה, אז זה המזמור הזה, הוא מאחד את כל הדברים, את כל השלושה האלה ביחד. והוא מכניס אותנו באמת לתוך האווירה הזאת של חודש אלול. רבי יעקב רוקח, מחכמי יהדות טריפולי, כותב בספר שערי תפילה, כל האומר מזמור לדוד, השם, אורי ואישי, מראש חודש אלול, עד אחרי שמחת תורה, אפילו גזרה רעה נתונה עליו מן השמיים יכול לבטלה.
הוא מעביר מעליו כל המקטרגים וכל גזרות קשות ורעות, ויוצא זכאי בדין, ומובטח לו שיוציא ימיו ושנותיו בטוב ויערב לו. אתם קולטים איזה הבטחות יש פה? מלקרוא תהילים 40 יום, פרק אחד, כאילו כלום. אני לא, אני יודע, כן. מה פעם? תקרא את זה בבוקר ובערב. בבוקר ובערב, שנייה. הארי הקדוש, כולכם יודעים מי זה, כותב ככה, בראש חודש אלול, הקדוש ברוך הוא מושיט לך שושנה. דודי לי ואני לא הרואה בשושנים. לכל שושנה יש 13 עלים. השושנה היא י' ג' מידות של רחמים. זה השושנה. בחודש אלול נפתחים מעל כל אחד מאיתנו 13 צינורות של רחמים, זה י' ג' מידות של רחמים, 13 צינורות של רחמים שמעניקים לכל אחד ואחד את היכולת להשתנות. עוד פעם, אם הוא עושה את התהליך הזה של ה-40 יום, זה הכוח הזה שמצטבר ונותן את היכולת. מתי הצינורות האלה נפתחים מעלינו? כשאומרים את המזמור לדוד, אדוני אורי ואישי. למה? כי בתוך המזמור הזה מופיע שם השם 13 פעמים. אחד כנגד כל אחת ממידות הרחמים של הקדוש ברוך הוא, כמו מספר העלים של השושנה. אז בכל פעם שאומרים את שם השם בתוך המזמור, נפתח צינור רחמים שמשייך לשם הספציפי הזה, אוקיי? אז אני אקריא לכם את המזמור הזה. לדוד, אדוני אורי ואישי, ממי ירא? אדוני מעוז חיי, ממי יפחד? בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי המה חשלו ונפלו. אם תחנה עליי מחנה, לא יראה לי בי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. כי יצפנני בסוכו ביום רעה, יסתירני בסתר אוהלו, בצור ירוממני. ואתה ירום ראשי על אויביי סביבותיי, ואזבחה בהעלו זבחי תרועה. השירה והזמרה לאדוני, שמע אדוני קולי, אקרא וחנני וענני. לך אמר ליבי בקשו פניי, את פניך אדוני אבקש. אל תסתר פניך ממני, אל תת באף עבדך, עזרתי היית, אל תיצ'ני ואל תעזבני אלוקי אישי. כי אבי ואימי עזבוני, ואדוני יאספני. הורני אדוני דרכך, ונחני באורך מישור למען שורריי. אל תתנני בנפש צרי, כי קמו בי עדי שקר ויפח חמס. לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. קבל אדוני, חזק ויאמץ לבך, וקבל אדוני. מזמור מקסים, שקוראים את זה לבד, זה אולי דקה, ויש באמת עניין לקרוא אותו פעמיים ביום, נהוג בבוקר ובערב, יש כאלה שעושים את זה אחרי תפילת שחרית ואחרי מנחה. למה פעמיים? זו שאלה נהדרת. אני אגיד לך למה פעמיים. מכיוון שיש לנו 13 מידות של רחמים, י' ג' מידות של רחמים, ופעמיים 13, כמה זה? 26. ומה זה 26 בגימטריה? שם השם. הבנת? אז כשאת קוראת את המזמור הזה פעמיים ביום, אני קוראת לזה עטוף ברחמים, כי את עטופה ברחמים של הקדוש ברוך הוא, מהבוקר עד הלילה, את עטופה, את מוגנת. עכשיו אני רוצה לספר לכם, אני לא יודעת אם אתם יודעים, יש סיבה למה רוב האנשים, אני לא מכירה את כולם, אבל רוב האנשים מאוד מתחברים, במיוחד נשים, לקריאת תהילים. ולמה? מכיוון שדוד המלך, מה שהוא עבר בחיים שלו, הוא עבר את מה שכולנו עוברות, וכל אחת מוצאת משהו בתוך הספר הזה להתחבר אליו, שנוגע לה. לא יודע אם אתם יודעים, הפסוק הזה, כי אבי ואמי עזבוני ואדוני יאספני, דוד המלך היה הבן של ישי, אבל הוא לא היה הבן של האישה הראשונה שלה, אלא של אחת הנשים האחרות. שישי לא ממש אהב אותה, וכנראה לא זכר שהוא היה איתה באחת הלילות, ויום אחד היא מסתובבת עם בטן, והוא אמר, זה לא שלי, זה לא ממני. ונולד ילד, ג'ינג'י,
שלא מתאים בכלל לכל הג'לובים שהיו לו. היו לו ילדים גבוהים, רחבים, כמו שאול המלך, כולם היו גדולים, וג'ברים כאלה. והוא היה, יש גם כותב בתהילים, מוזר הייתי לאחי, נוכרי הייתי לבני אמי. הוא היה דחוי, הוא היה מוקצה. לא התייחסו אליו, לא רצו אותו, גירשו אותו כזה, אומרת, אתה לא שייך אלינו בכלל. לאן זרקו אותו? זרקו אותו עם הכבשים, לך למראה, תיעלם שם, שלא נראה אותך, שלא נשמע אותך, לא שייך אלינו. ושם הוא היה לבדו, יושב ומתחבר עם הקדוש ברוך הוא, כי אביו ואמו עזבונו, ומי אסף אותו? הקדוש ברוך הוא. ישב שם וחיבר את תהילים, שם הוא למד לנגן על הנבל, שם הוא למד לקלוע בקלע, בגלל זה הוא קלע אחר כך לגוליית בול בפוני. היה לו מיומנות. ויום אחד מגיע הקדוש ברוך הוא לשמואל הנביא ואומר לו, תלך בבקשה לבית ישי, שם נמצא המלך הבא, אני שם, כשתגיע אני אגיד לך את מי למשוך בשמן, אחד מבני ישי. ושמואל הנביא מגיע ואומר לי, וישי כולו, שמואל הגיע, מעמיד לו את כל הג'לובים שלו בשורה, אומר לו, תבחר. וכל אחד ששמואל הנביא מתקרב אליו, הקדוש אומר לו, זה לא זה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא עובר לבא, זה לא זה. הוא עובר לבא, זה לא זה, והוא כבר לא נעים לו, אבל אף אחד מהם זה לא זה. והוא אומר לישי, יש לך עוד בנים? והוא אומר לו, לא, אין לי עוד בנים. אז ושמואל אמר, זה לא יכול להיות, הקדוש ברוך הוא אמר, בן ישי, צריך להיות כאן עוד בן. כל זה קורה, ופתאום מגיע הוא, התמהוני הזה, הג'ינג'י, מגיע מהמראה. אז שמואל הנביא שאל אותו, רגע, ומי זה? אומר, לא, זה לא... בוא נבדוק, זה כמו סיפור סינדרלה, בוא נבדוק אם הנעל מתאימה. ואיך ששמואל הנביא מתקרב לדוד המלך, הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה זה. ואז מושכים אותו, ואז כולם מבינים שמררו לבן אדם את החיים, סתם על פרש, תחשבו, 20 שנה הוא שובל ביזיונות, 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 כולם לא רוצים אותו, לא שייך למשפחה שלו, לא רוצים אותו. איזה ביזיונות הוא עובר, אף אחד מאיתנו לא שורד את הדברים האלה לעבור את מה שהוא עבר. אז אם, והוא נדבק בקדוש ברוך הוא, והוא נהיה מלך ישראל, וממנו יגיע לנו המשיח. זה דוד המלך. והוא מסיים את המזמור הזה ואומר, קווה אל אדוני, חזק ויאמץ לבך, וקווה אל אדוני. למה פעמיים? קווה אל אדוני, חזק ויאמץ לבך. שימה עוד פעם וקווה אל אדוני. כי גם אם זה לא הצליח בפעם הראשונה, וקיווית, וקיווית, ואימצת את לבך, ובכל זאת לא קיבלת את מה שרצית, תקווה עוד הפעם. אל תתייאש. לא להתייאש אף פעם. כי בסוף, הנה, בסוף שמואל הנביא מגיע ומושך אותך למלך. ואתה הופך להיות דוד מלך ישראל חי וקיים עד היום, שאנחנו כולנו מדברים עליך וקוראים את התהילים שלו עד היום כולנו. להתחבר לדבר הזה, לבן אדם הזה. תנס. בוודאי, תמיד. זאת אומרת, תהילים, אני, לפני שהתחלתי לקרוא תהילים, אני לא הייתי מבינה בכלל מה מדובר. תביני, אני גדלתי בישראל, אני למדתי תנ"ך, למדתי 5 יחידות תנ"ך, לא מבינה תהילים. לא מבינה קוראת, לא מבינה קוראת, לא מבינה. עד שחברה אמרה לי, רחלי, את לא צריכה להבין. תקראי, את תראי שתביני. היום, זה פשוט מדהים. היום המילים מדברות אליי, אני מבינה הכל, וכל פעם שאני קורא מחדש, כאילו נפתח לי עוד עוצר. זה פשוט מדהים למי שחושב שבחיים לא יבין, והוא מתחיל מכלום, כמו שאומרת, להגיד תהילים אחד. יש אנשים שיכולים לקרוא ספר שלם כל יום, נכון? יש אנשים שקוראים את אותו יום, כל אחד, בקצב שלו, אבל זה פשוט עושה שמח. זה, את יודעת שאמי נפטרה, אסור היה לקרוא תהילים, ואני חשבתי שמותר. כי הייתי רגילה לקרוא כל יום תהילים. ואמרו, אסור לקרוא תהילים שמישהו נפטר, כי זה שמחה. תהילים זה משמח. יש. וזה לא עושים את זה בזמן של אבל. וזה פשוט ככה, זה פשוט כיף, כיף, כיף. רק בשבעה, לא? רק בשבעה. אני חושב כמוני שקשה לי לקרוא בעברית, ואני כאילו מתקעה לי באנגלית, אז אם אני קוראה תהילים בעברית ואני לא מבינה... עדיף. עדיף. באמת? כן. למה? מכיוון שהאותיות של השפה העברית זה האותיות שבאמצעותם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אז מה עם יהודי שלא יודע עברית בכלל? זה בעיה. זה בעיה. בגלל זה כל כך חשוב ללמוד את שפת הקודש. גם אם את לא מבינה מה את אומרת, עצם האות, האות עצמה שאת מוציאה אותה, הוגה אותה מהפה. אז אם אני קוראת תהילים למישהו, לרפואה,
תקראי בעברית. אפילו אם את לא מבינה. בסוף תבין. את עושה? את עושה? אחרי זה יבוא לך. את תקראי את אותה מילים רוב המבוגז. את עושה? את שמעת עברית מסביב? בבית שאנחנו מדברים עברית, את תביני. כתוב בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ ויומר אלוקים ויהי אור. כל העולם נברא בעשרה מאמרות. 10 פעמים הקדוש ברוך הוא דיבר, ובאמצעות הדיבור העולם נוצר. כל דבר ודבר בעולם שלנו בנוי מאותיות הקודש. לכל דבר יש כוח גם של אותיות הקודש. לכל אות יש אנרגיה משלה וכוחות משלה, בגלל זה כל כך חשוב השם שנותנים לבן אדם. יש לזה הרבה כוחות. אז גם אם את לא מבינה מה את קוראת, תקריא בעברית. אם את רוצה נורא לנסות להבין, אחר כך תוכל לקרוא את התרגום. אבל את האמת אני אגיד לך, התרגום באנגלית אפילו לא מתקרב למה שזה אומר בעברית. אני אגיד לך, אני בזמנו נתתי לך ספר תהילים עם תרגום מתחת למילים, נכון? נתתי לך מתנה. אוקיי, אני אגיד לך איך אפשר, אני יכולה להסביר לך את המילה, אני לא יכולה לתרגם, אבל אני יכולה להסביר לך את המילה סגולה. המילה סגולה באה מהשורש או מהמשמעות של מסוגל. יש לזה יכולת לעשות משהו, זה מסוגל לעשות משהו, ולכן קוראים לזה סגולה. זה כל מה זה, זה יכול, מה? לא, לא יוניק. לא, לא, זה לא יוניק. סגולה זה לא מיוחד. אני עוד פעם אומרת לך, סגולה בא מהמשמעות של מסוגל, יכול. מה עם ישראל מסוגל שעם אחר לא יכול לעשות? עם ישראל יהודי יכול לקחת חפץ, לברך אותו והופך אותו קדוש. זה לא יכול לעשות משהו אחר. מישהו מעם אחר. אני יכולה לקחת אוכל ולברך עליו, ומכיוון שברכתי עליו, אני מעלה את ניצוצות הקדושה שיש בתוך המזון הזה, חזרה לקדוש ברוך הוא. את זה גוי לא יכול לעשות. לכן אני מסוגלת והוא לא. למרות שהם מברכים גם, לא? הם חושבים שהם מסוגלים. כן, הם עושים מה שהם צריכים לעשות, ועליהם חלות שבע מצוות בני נוח. זה מה שהם צריכים לעשות. הם לא צריכים לחכות אותנו, ואנחנו לא צריכים לחכות אותם. לכל אחד בעולם הזה יש את התפקיד שלו. אם כל אחד יעשה את התפקיד שלו, יהיה לנו יופי של עולם. לא צריכים לנסות להיכנס אחד לתפקיד של השני. אנחנו אומרים, אין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו בנימה. כל אחד הגיע כאן לעולם, הוא חתיכה בפאזל, הוא דרוש, הוא נחוץ, ויש לו תפקיד פה בעולם הזה. לא צריך לעשות תפקיד של מישהו אחר. כל אחד צריך לעשות תפקיד שלו, על הצד הטוב ביותר שהוא יכול. זה הכל, לא מעבר לזה. אז בהמשך המזמור יש שורה שדוד המלך אומר, אם תחנה עליי מחנה, לא יירא ליבי, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. שורה עד הבזאת. מה זה בזאת? אוקיי, בפשוטו זה בשם. אבל מה זה עוד? בואו נגלה, נגלה לכם. נגלה לכם. אז אחד הוא סמוך ובטוח בקדוש ברוך הוא שהוא מגן עליו. כן? אנחנו שוב, אני חוזרת לפיוט ונתנה תוקף שנמצא במחזורים של ראש השנה ושל יום כיפור בתפילת מוסף. וזה מתאר, הפיוט הזה מתאר את מה שמתרחש בשמיים ביום הדין. מישהו שרצה אחר כך, אם תרצו נקרא את זה אחר כך. אז יש בתוך הפיוט יש שורה שאומרת ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. יפה. אבל מעל המילים תשובה ותפילה וצדקה מופיעות שלוש מילים קטנות. ותשובה ותפילה וצדקה. מעל המילה תשובה מופיעה בקטן המילה צום. מעל המילה תפילה מופיעה בקטן המילה קול. אני רק כך תראו את זה. ומעל המילה צדקה מופיעה המילה ממון. בגימטריה צום זה 136, קול זה 136, ממון זה 136. אם אני מחברת 136 ועוד 130 ועוד 130, שלוש פעמים 136, אני מקבלת את המספר 408. 408 בגימטריה זה המילה
זאת. במה בוטח דוד המלך? דוד המלך אומר, הוא בוטח בתשובה ותפילה וצדקה. מה הוא אומר? כן, מה הוא אומר לנו? מה הוא אמר לנו בשורה הקודמת? הוא אמר לנו, אם תחנה עליי מחנה, לא יראה לי בי. אם תקום אליי מלחמה, בזאת אני בטוח. זה לא משנה מה קורה מסביבי. אם אני דואג לעשות תשובה ותפילה וצדקה, אני מעביר את רוע הגזרה. לא משנה מה יהיה מסביבי. מלחמה, גזרות, לא משנה מה יפילו עליי. אם אני... כדי שתבואי ותשמעי. תבואי ותשמעי. מכיוון שהתורה שלנו יש בה עומקים, ובתוך התורה שלנו יש סודות, ואנחנו כדי לגלות את כל הסודות האלה צריכים לשבת וללמוד את התורה ולגלות את התורה. לכל דבר יש עומק. אפשר לקרוא את התורה בפשטות, בזאת אני בוטח, אני בוטח בחסד של הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו יכולים גם לרדת לעומקים. אנחנו יודעים שהתורה יש לה ארבעה רבדים, ולרבדים האלה יש, קוראים לזה פרדס, בראשי תיבות זה פרדס. פי זה פשט, ריש זה רז, דלת זה דרש, וסמך זה סוד. לכל הרבדים האלה, גם בכל אחד מהם יש עומקים עצומים. אז לא הכל מיד גלוי, ורואים, הפוך בה והפוך בה, הכל בה. צריכים ללמוד את התורה, וברוך השם, יכולים ללמוד חיים שלמים ועוד לא לדעת שום דבר. אז זאת סגולה נהדרת שמגלה לנו דוד המלך דרך המזמור האחד הזה שאנחנו קוראים. אז כמו שאמרתי, כל הפרק הזה מבחינתי זה עטוף ברחמים, זה 13 מידות רחמים בבוקר, 13 מידות רחמים בערב, כל היום 26 גימטריה של הקדוש ברוך הוא עטופים והולכים. זה יחד עם הסמיטריילר הזה של 613 מצוות, קיבלנו גם סודות וכלים שאין לאחרים. לנו יש את התשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה, לאחרים אין. יחד עם זה מגיע גם כל מיני דברים שהם פחות נחמדים שאנחנו צריכים לעשות והם לא. השאלה אם זה... יש אנשים שבו נאמר יכולים לנצל את זה, יעשו תשובה, יעשו תפילה וצדקה והם יעשו דברים לא טובים. כן, אבל אם אומרים אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, התפילה לא מתקבלת. אם בן אדם עושה תשובה בתוך, בכוונה שאני מתכוון לחטוא עוד פעם, אז לא, זה לא מתקבל. הוא יכול להגיד אני לא מתכוון, אבל הוא עושה את זה. אבל אם באותו רגע הוא מתכוון... בן אדם שכאילו הוא עושה משהו ממש לא בסדר, הוא אפילו לא מבין שזה משהו ממש. לא, זה לא אומר שהתכוונה. הוא עושה משהו לא בסדר במודע. לא, הוא במודע עושה ואומר, אני אעשה תשובה אחת. יבוא חודש אלול. למשל, כשהוא עושה משהו לא בסדר ממש במודע, אבל שומרת שבת, שומרת קשה. אז בואו אני אגיד לך מה אני חושבת על הדברים האלה. אני חושבת שאנחנו כולנו בני אדם, וכולנו נמצאים בתהליך, וכל אחד עושה מה שהוא יכול לעשות, ו... כל עוד הבן אדם עושה את מה שהוא עושה ויודע שמה שהוא עושה זה לא בסדר, מבחינתי הוא נמצא במקום טוב. לפחות הוא לא ממציא איזה משהו חדש ואומר, אני ממציאה דת חדשה שבא בגלל שזה לא נוח לי, אז זה בסדר. את מבינה מה אני אומרת? מבינה מה אני אומרת? לא, ממש. יש כאלה שגם עושים את זה, שאת הולכת למקום ואומרים לך, זה מזנון kosher light. בצד אחד בשר, בצד שני חלב. זה להמציא משהו חדש. אין לנו כאלה חוקים. whatever. אין לנו, זה לא המציא מחדש. אבל אם אני יודעת, אני יודעת שאני אוכלת בשר וחלב. אני יודעת שזה לא בסדר שאני אוכלת בשר וחלב. אבל אני כרגע לא מצליחה, עוד לא הגעתי עם עצמי למקום שאני מצליחה לעמוד בזה ולא לאכול בשר עם חלב. אבל לפחות אני יודעת שאני עושה משהו לא בסדר, ואני עושה מה שאני כן יכולה. את מבינה? ואנחנו ככה מתקדמים, זאת הדרך להתקדם. אבל אם את גונבת, רותחת, גם אלה, עוד הפעם. אז יש את הדברים שביני לבין הקדוש ברוך הוא, ויש גם עוד הפעם. כולנו כאן בני אדם. בני אדם זה אנשים שעוברים ניסיונות בחיים שלהם, וכל אחד יש לו את הניסיונות שלו. יש כאלה שיש להם מזל, והניסיונות שלהם לא גורמים צער לאנשים אחרים.
אבל יש אנשים, אנחנו אומרים, מגלגלים זכות על ידי זכאי ומגלגלים חובה על ידי חייב. יש אנשים שזוכים במרכאות להיות חייבים בחיים שלהם, והם גורמים צער לאנשים אחרים. זה התפקיד שלהם בעולם, איזה עונש זה. זה מזכיר לי, בעלי הייתה תקופה שהוא עבד הרבה במנהטן. והחוזר עצבני, כל פעם שהיה צריך לעבור את ה-59 הזה לקווינסבורו ברידג' הזה, וכל פעם זה פקקים שם, וכל פעם יש איזה פקחים שעומדים באמצע הצומת, כי הם יודעים שהמכוניות נתקעות באמצע הצומת, ומחלקים טיקטים לכולם. איזה עצבים, ואיזה עצבים, ואיזה עצבים. אמרתי לו, ממי, תחשוב על הפקחית המסכנה הזאת, איזה עבודה יש לה, כולם שונאים אותה. כולם שונאים אותה, איזה דבר, איזה עונש זה בחיים, שהיא זכתה במרכאות להיות אחת שיש לה תפקיד שגורם לכולם לשנוא אותה. נו, ויש כאלה מסכנים שזכו להיות גנבים, ויש כאלה שזכו להיות שקרנים, במרכאות אני אומרת זכו, כן? כל אחד עם הג'רני שלו בעולם, עם המסע שלו בעולם, אנחנו לא יודעים מה... אבל כשאנחנו אומרים, אם אני זוכה שאת הקשיים שלי זה ביני לביני וביני לבין הקדוש ברוך הוא, אז זכיתי, לפחות אני לא פוגעת באף אחד אחר בדרך. אוקיי? את מבינה? אוקיי. דוד המלך, סליחה שאני משמעות כמסון, דוד המלך הוא עשה הרבה חטאים, אבל בגלל שהוא ידע להגיד סליחה ולעשות באמת תשובה, לכן הוא זכה מהטוב של השם. בת שבע. נכון, אבל הוא לא זכה להקים את בית המקדש. נכון. זה לא עונש. זה לא עונש. זה פשוט תוצאה. מכיוון שהיה דם על הידיים שלך, הידיים האלה לא יכולו להקים את בית המקדש. זה היה מלחמה, זה לא היה... בסדר. לא, זה לא נכון. הוא שלח את אוריה. הוא שלח את אוריה למותו. זה יש לו דם על הידיים. יש לו דם על הידיים. בסדר. כתוב... אין מזל לישראל, אתם זוכרים, דיברנו על זה פעם, יש כזה כתוב, איפה זה כתוב? במסכת שבת. אין מזל לישראל. מה זאת אומרת אין מזל לישראל? הרי כל אנחנו אומרים, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מה זאת אומרת אין מזל לישראל? מה שזה אומר זה שישראל, עם ישראל הוא מעל הטבע. והטבע לא שולט בעם ישראל. עם ישראל יכול לשנות את המזל של עצמו. מה שאנשים אחרים לא יכולים לעשות, עמים אחרים לא יכולים לעשות. עם ישראל מסוגל. איך? על ידי תפילה למשל. כתוב, שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו. מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו, שאם אדם מקיים את התורה, שהיא זכוק במשפט, האדם לא יהיה תלוי בהנהגה של הטבע, הוא מעל הטבע. יהיה לו ניסים שהם מעל הטבע. הקדוש ברוך הוא בדרך כלל מביא ניסים בדרך הטבע, הוא לא עושה לנו הוקוס פוקוס, אלא מביא את זה כאילו שזה נראה טבעי. אבל רש"י מפרש, אין מזל לישראל שעל ידי תפילה וזכות משתנה מזלו לטובה. מתי אנחנו רואים את זה? בבירור, ממש, בפרשת ואת חנן, כשאנחנו רואים, דיברנו את זה, משה רבנו, מתפלל ומבקש, והתחנן 515 תפילות, מבקש מהקדוש ברוך הוא לשנות את הגזרה ולהיכנס לארץ ישראל, ואחרי 515 תפילות הקדוש ברוך הוא אומר לו, רק לך, אל תוסף דבר אליי כדבר הזה. למה? כי אם הוא היה מתפלל עוד תפילה אחת, זה היה מבטל את הגזרה. זאת אומרת שעל ידי תפילה אפשר לשנות. אנחנו לא יודעים כמה תפילות, אבל אפשר על ידי תפילות לשנות. אז עכשיו זה הזמן שלנו להתכונן, להשפיע על הגזרות שלנו, על הגזרה שלנו שאוטוטו. אז הכל יוחלט בראש השנה, איך תראה השנה שלנו. לא רק עוד הפעם אם נחיה או נמות, אלא גם איך נחיה ואיך נמות, זה לא פחות חשוב, כן? אז אנחנו מודים כל בוקר, מתחננים כל בוקר, אבל צריך גם להתחנן על השנה, צריכים גם לבקש על השנה, ולא לחכות לרגע האחרון, אוקיי? אני? את התחנני. את בוודאי. אז אנחנו אומרים, אנחנו מזכירים לעצמנו עוד הפעם, הרמח"ל אמר לנו במסילת ישרים, האדם לא נברא אלא להתענג על השם ולהתענג על זיו שכינתו. אז כדי להגיע לתכלית הזאת אמרנו, אנחנו צריכים קודם כל להתקרב לקדוש ברוך הוא. ואיך נתקרב לקדוש ברוך הוא? יש שתי אפשרויות להתקרב לקדוש ברוך הוא. אחת בטוב ואחת ב... רע.
עוד יותר טוב. בלא טוב, ואחת בלא טוב. זוכרת שהילדים שלי היו קטנים, תמיד הייתי אומרת להם, עכשיו הגיע הזמן להתקלח. אפשר בטוב, אפשר לא טוב. תחליטו איך אתם רוצים. אם אתם רוצים בטוב, הם באים בכוחות עצמם למקלחת, וסבבה, עושים אמבטיה, עושים קצף, עושים בזה. רוצים לא בטוב, אני מרימה ומקלחת, ועבדנו למיטה וסיימנו את העניין. אז ההחלטה שלכם, איך אתם רוצים שזה יהיה? רוצים בטוב או רוצים לא בטוב? אז ככה גם העולם שלנו בנוי. בואו תישארו איתי עוד 10 דקות בריכוז. אתם כזה מתפזרות לי. הם מתפזרו לכיוון העוגת שוקולד. אין בעיה, אבל... לא שלחנו את הרגע. חלב. אוקיי. אוקיי, אבל חבל שהיא מפסידה את מה שהיא... אוקיי. היא הלכה הביתה? אוקיי, אז אנחנו כבר, אתם רוצים שאני אסיים? לא, אוקיי. כתוב במסכת אבות, הוא היה אומר, הוא הכוונה לרבי עקיבא, הכל נתון בערבון, ומצודה פרוסה על החיים, אני אסביר תכף. החנות פתוחה, והחנוונים עקיף, והפנקס פתוח, והיד כותבת. וכל הרוצה ללוות, יבוא וילווה, והגבאים מחזירים תדיר בכל יום, ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו, ויש להם על מה שישמחו, והדין דין אמת, והכל מתוקן לסעודה. עכשיו בואו ננסה להבין מה הולך פה. הרב יובל הכהן אשרוב מסביר לנו, מצודה פרוסה על החיים, הכוונה, במילים של פעם, מלכודת. הקדוש ברוך הוא בנה את העולם הזה כאילו עם איזושהי מלכודת. ומלכודת הזאת זאת מלכודת התענוג. מה זאת אומרת? זה אומר שיש חוקיות כזאת בטבע של העולם, שבן אדם מניע את עצמו או מונע, מזיז או זז, על ידי שני דברים. או על ידי תענוג או על ידי יסורים. אם טוב לו, הוא ממשיך לעשות את מה שטוב לו. אם זה גורם לו יסורים, הוא מנסה לזוז מהמקום שגורם לו יסורים. זאת אומרת, בשני המקרים יש תנועה, יש תזוזה. ואנחנו אומרים, את חייבת להיות תזוזה כדי שבן אדם יגיע לתכלית שלו, כן? הוא צריך להגיע לתכלית. אז המלכודת הזאת, זאת מלכודת, או בטוב, בתענוג, או שניכנס למקלחת בכיף קצף ועניינים, או ביסורים, אם המשוך לך באוזן, עושה לך שפיץ מים קרים, ואלה, למה? זה הכל תלוי. אז הרבי לובביץ' מסביר לנו את זה יותר לעומק. מה זה אומר החנות פתוחה? החנות זה העולם הזה, וכל מי שחי בעולם הזה מוזמן להתכבד, החנות פתוחה, בוא תיקח מה שאתה רוצה מהעולם הזה. אף אחד לא אומר לך מה כן, מה לא. פתוח, אתה תבחר מה אתה רוצה. אפשר לקחת מה שרוצים, אין שום בעיה. והחנוונים עקיף, אבל לא צריכים גם לשלם, אפשר גם לקחת בהקפה. כאילו נשלם אחר כך, אני אקח עכשיו, נשלם אחר כך, מחר נשלם. פעם היה לנו מקולות בארץ ישראל, אומרים, תרשום לי. מסכן היה נראה רשימות לחנוונים האלה פה דבר. היה לך מבטא רשימים עליך. תרשום, תרשום. תרשום עבד ברגע שבאים. והחנוונים עקיף, הוא לא לוקח. הוא לא לוקח. לא לקחתי את זה. כן, מה פתאום. הנה, אז בעל החנות לא גובה, אלא רושם בהקפה. אפשר לקחת בהקפה. גם הקדוש ברוך הוא לא גובה מיד על מה שאנחנו לוקחים, כן? הוא לא גובה מיד את החוב. הוא נותן הזדמנות לחזור בתשובה על כל מיני דברים שנעשו שלא היו צריכים לעשות. והפנקס פתוח והיד רושמת. כמו אצל החנווני, הוא רושם. ביום ג' סמדר בעל המכולת לקחה חלב דל שומן ושתי חבילות שוקולד. רשום. רשום. לא יכולה להגיד שלא, צריכה לשלם על זה, לקחת, נכון? וכל הרוצה ללוות יבוא וילווה. הוא גם נותן הלוואות הקדוש ברוך הוא למי שרוצה. אף אחד לא מפריע לבן אדם לכתוב ולעשות ככל העולה על רוחו. אף אחד לא מפריע. כאילו זה לא אם הדלקתי אור בשבת, השמיים נפלו. נסעתי בשבת, אוי ואבוי. לא, לא קורה כלום, הכל בסדר. את יכולה לעשות מה שאת רוצה. זה הלוואה. לא מיד באים לקחת את הכסף, אבל זה רשום. אבל הכל רשום. והגבאים מחזירים תדיר בכל יום. הממונים של הקדוש ברוך הוא, כמו הגבאים של בית כנסת, יש לו גבאים, ממונים על הקופה שלו.
והם יוצאים בכל יום ומחפשים את בעלי החובות האלה, וכופים עליהם להחזיר את החובות שלהם. חייבים להחזיר את החובות. אתה לא יכול לקנות ולא לשלם. חייב לשלם את החוב. וכך הוא מסביר, בעצם מגיעים כל הפגעים, וכל הרעים, וכל העונשים, וכל הדברים הקשים שקורים לנו בעולם, זה מדברים שלקחנו בהלוואה, ודברים שלקחנו וקנינו ולא שילמנו, לא החזרנו את החוב. אז החוב צריך להיות מוחזר איכשהו. וככה הוא מוחזר. ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו, גובים את החוב בין אם האדם זוכר שהוא לקח, ובין אם הוא לא זוכר גובים ממנו. אם הוא רוצה, ואם הוא לא רוצה, לוקחים את זה, הוא חייב. לא, הם היו... זה במקולת שלך, המקולת של הקדוש ברוך הוא. לא חייבים אחר כך, כשאת מבקשת את ה... ברור, לא. הם עוברים... ויש להם, נכון, עושים שם חובות. ויש להם על מה שישמחו, והדין דין אמת, כי הגבאים סומכים על הרישום של הקדוש ברוך הוא, של החנווני, שהוא אמת, נכון? והכל מתוקן לסעודה, הכל מוכן לסעודה. ומה זה הכל הסעודה הזאת? יש תיק, בסופו של דבר תיק השקעות, יש עם מאוזן, עם פלוסים ומינוסים, והתיק השקעות הזה עובר איתנו לאן? לסעודה. מה זה הסעודה? העולם הבא. עם זה אנחנו מגיעים לעולם הבא, עם התיק הזה, עם חכה. אז באמת יש כאלה שעבורם, הראשי תיבות של אלול, זה אוי לי ואבוי לי. זה לא אני לדודי ודודי לי, זה אוי לי ואבוי לי. כמה לא בסדר הייתי השנה, אין לי תקנה, כל שנה מחדש, אותם החלטות. השנה, אם אני מפריעה לכם, נשבעת לכם, אני אלך. לא, מה פתאום? לא, שם אני נורא מפריעה. מה? הבנתי, אוקיי. אז כל שנה מחדש מחליטים את אותם החלטות, וכל שנה מחדש מבטיחים לעצמנו את אותם הבטחות, והפעם אני אעשה ככה, והפעם אני אעשה ככה, ואנחנו רושמות לעצמנו רשימות, ומבטיחות לעצמנו לעמוד בהם, וזה כמו שאנחנו מתחילים שנה חדשה בבית ספר, והמחברת יפה, ומתחילים וכותבים ועושים קווים עם סרגל, ובשלושה צבעים, ולא זזים מהשוליים, ובאמצע השנה המחברת נראית כמו יבחשי, אף אחד לא מצליח, אני לא מצליחה לקרוא מה כתבתי בתוך המחברת. כי ככה זה, כי מתחילים את השנה, עם המון כוונות טובות, ובדרך החיים קורים ודברים מתרחשים, ואנחנו עוד פעם מגיעים ללעומת מה, עוד פעם אני אבטיח לעצמי את אותם הבטחות, עוד פעם אני אבטיח לעצמי השנה, אין, אני קמה בבוקר מוקדם וכל יום אני מתפללת שחרית, אין, חייבת, ויומיים אחרי ראש השנה, לא הצלחתי לקום בבוקר ופספסתי וכבר לא עשיתי מה שהבטחתי. ועוד שנה, ואני לא יודעת את החוקים, עד 12 מותר שחרית? אוקיי. צדיק, עד איזה שעה מותר שחרית? אני לא בטוחה, אני לא בטוחה שזה עד 12, כי זה תלוי מתי השמש זורה, מה פתאום? באחת וחצי זה כבר מנחה. זה תלוי מתי השמש זורחת. לא, לא, אני לא בטוחה, צריכים לבדוק. אפשר עוד 5 דקות ריכוז? גוגל. אוקיי, אני, זה לא עניין של גוגל, יש עניין. אני לא מתנצל, אני לא התכוונתי לצחוק, אני פשוט מתפלל עם אור ראשון. הבנתי, הבנתי. אני אף פעם לא יצא לי בשם. אמרתי צדיק. יש עניין של זמני היום. זה חצות היום, זה תלוי מתי הנץ, מתי השמש זרחה, כמה שעות אחרי. צריכים לבדוק את זה. אני לא יודעת, אבל יש איזשהו זמן שאחריו זה כבר לא שחרית יותר. כבר פספסנו. אז עוד פעם, אנחנו יכולים להחליט החלטות טובות ויכולים ונורא לרצות לעמוד בהם, וכל שנה מחדש לעמוד מול אותה שוקת שבועה ורגיד, מה, עוד פעם אני אחליט? ועוד פעם אני אתאכזב מעצמי? אז אני רוצה להגיד לכם שלא. אז מצאתי. כי גם, סליחה. עד מתי, שחרית. אוקיי. אתה משיך אם אני מקרא את זה עוד פעם. אוקיי. כתוב 4 שעות אחרי הזה. אוקיי, זה מה שאני אומר, הרגע אמרתי שזה מה שזה. אז אתם צריכות לזכור, כולנו צריכות לזכור,
שאני לפני שנה שהחלטתי את מה שהחלטתי, זה לא אני היום שמחליטה את מה שאני מחליטה. זאת אומרת, גם אם אני עדיין על אותו הר, מטפסת על אותו הר, ורוצה להגיע לאותה מטרה, זה לא אומר שאני, שכתוב לי, יש לי כאן באיזשהו מקום איזה תעודת ביטוח, שאני מתחילה עכשיו ויסיים בסוף השנה, ובתחילת שנה הבאה יהיה לי כבר משימה חדשה. אף אחד לא אמר. זאת עדיין המשימה שלי. וגם אם אני עדיין לא הגעתי לקצה של אן שאני רוצה להגיע, אני לא אמורה להתאכזב מזה שאני בדרך, ואני צריכה לזכור שאומנם אני לא הגעתי עוד למטרה, אבל השגתי הרבה דברים אחרים שאולי אני לא רואה. אז במקום להתמקד בכל ההחלטות שהחלטתי ועוד לא הצלחתי לעמוד בהם, צריך כל אחד להסתכל על מה שהיא כן עשתה, ומה היא כן הצליחה, ולתת לעצמה הרבה עידוד, לקחת עוד דברים לעשות ולהמשיך הלאה, ולהסתמך על מה שיש, ולא לשים כוח דגש על מה שאין. הרב מלובביץ' היה תמיד אומר משפט שאני כל כך כל כך אוהבת. הוא היה אומר, אני תמיד שמח, אבל אני אף פעם לא מרוצה. זה הדבר הכי יפה בעולם להגיד. אני שמח עם מה שאני עושה, אני שמח עם מה שהשגתי, אבל אני לא מרוצה במובן של אני רוצה להשיג עוד. אני שם לעצמי עוד יעדים, אני מנסה להגיע לעוד דברים. זה לא צריך לסתור אחד את השני. זה שזה לא, עוד לא הגעתי לאן שאני רוצה, לא מבטל את כל הדברים שכן עשיתי, ואת כל הדברים שכן הצלחתי. אז אתם יודעים למי מראים חצי עבודה, נכון? כן. אז אני חושבת שאחד הדברים פחות שאני הולכת להוסיף להחלטות שלי השנה, זה תהיה יותר רכה עם עצמך. ככה, טיפה יותר רכה. מי שרוצה לקחת את זה, אני מוזמנת. קצת יותר רכה עם עצמך, לא את כל כך נוקשה עם הדרישות שלך מעצמך, עם רשימת ה-to-do list, עם זה שחייבים להספיק כל היום בדיוק את מה שהחלטת וגם לעשות את זה פרפקט. קצת להרגיע, להוריד טיפה מהרשימה וגם להרשות לעצמך שגם אם זה לא 100% בסדר, זה גם בסדר. זה גם בסדר. את הכי חשובה. תהיי נחמדה אל עצמך. לא להיות כל כך קשה עם עצמך. בליקוטי שיחות, ועם זה אנחנו עומדות לסיים, האדמור הזקן, רבי שניאור מילדי, כותב על ראשי התיבות, אני לדודי ודודי לי, של חודש אלו, הוא כותב ככה, משל למלך, שקודם בואו לעיר, יוצאים אנשי העיר לקראתו המקבלים פניו בשדה, ואז רשאים כל מי שרוצה לצאת ולהקביל את פניו, והוא מקבל את כולם בסבר פנים יפות, ומראה פנים שוחקות לכולם, ובלכתו העירה הם כולם הולכים אחריו, ואחר כך בבואו להיכנס להיכל מלכותו, אין נכנסים כי אם ברשות, ואף גם זאת המובחרים שבעם ויחידי הסגולה. מה בעצם אומר? הוא אומר, בחודש אלול העבודה הזאת של אני לדודי ודודי לי, אז אנחנו בחודש אלול עושים את ההתקרבות הזאת של אני לדודי, ובחודש תשרי הקדוש ברוך הוא מחזיר לנו ודודי לי, אבל יש משהו מיוחד בחודש אלול שאין בכל השנה. שבדרך כלל הקדוש ברוך הוא מגיע אלינו בימים טובים ובשבתות. ובחודש אלול הוא נמצא איתנו גם בימי החול. זאת אומרת, הקרבה שלנו, שלו אלינו כרגע היא מאוד מאוד גדולה. והוא יהיה איתנו כאן עד לתפילת נעלה של יום הכיפורים. כל שנבקש לו יהי. כל שנבקש לו יהי. וביום כיפורים, בתפילת נעלה, אנחנו קוראים 7 פעמים... השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. ובכל פעם שאנחנו אומרים השם הוא האלוקים, הקדוש ברוך הוא עולה לעוד רקיע, ועולה לעוד רקיע, ועולה לעוד רקיע, 7 רקיעים, ואז אנחנו נפרדים ממנו ברקיע השביעי. אבל עכשיו הוא כאן, לא רק בשבת, לא רק בחג, הוא כאן כל הזמן, ממש ממש קרוב, כאילו הוא בשדה, כאילו הוא לידינו. אז לא רק, אחר כך כשהוא נמצא בהיכל שלו, לא כל אחד יכול להיכנס, אפילו יחידי סגולה לא כולם יכולים להיכנס. אבל עכשיו הוא קרוב אלינו, כמו המלך בשדה. אפשר לצאת לשדה והוא שם, הוא פשוט שם. לפתוח את הדלת והוא כאן. הוא פה! הוא פה עכשיו. הוא פה! הוא כתוב לנו בתהילים. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. אז זה הזמן להתעורר, וזה הזמן להתכונן מראש, לא להגיד, לא לחכות דקה אחרונה, לנצל את הזמן המיוחד הזה, לעשות איתו משהו,
כי באמת לבד הזמן לא עושה שום דבר. אומרים, הזמן עושה את שלו, הזמן לא עושה כלום, חוץ מלזוז. שום דבר הוא לא עושה הזמן. אם לא עושים משהו בתוך הזמן, אז הזמן לא עושה שום דבר. לפני שאנחנו נסיים, אני רוצה רק להקדיש את השיעור, שנייה רגע. השיעור מוקדש לעילוי נשמת אספירנס כהן בת אברהם מורה, אשר רוח שם תניחה בגן עדן. השיעור מוקדש לעילוי נשמת סבתי עליה שלום, רבקה בת שמואל, רוח השם תניחה בגן עדן. ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, לרפואה שלמה של אמיליה בת אסתר, שלומית בת רחל, בתוך שעה חולי ישראל, ולזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה לזרע של קיימה. שנייה. ריבנה, אמרת? אמרתי, כן, ספרנסה. לפני שנגיע לשיר שלנו, שבחרתי להיום, אני רוצה לאחל לכולנו, ראש חודש אלול מועיל ויעיל, שנשתמש בטוב, ברכות באמת חמות ואוהבות ממני, לכולכן, לשנה טובה ומתוקה, לכתיבה וחתימה טובה, לבריאות איתנה, לפרנסה טובה, לנחת יהודית אמיתית מהילדים, מהנכדים, הצעצעים, לשלום בית, ושבאמת שיגיע כבר משיח, כי באמת אי אפשר יותר. אוקיי, שנייה רגע, שיר, שיר, רגע, יש לנו שיר. מה? דקה לפני השיר. דקה לפני השיר. ששלוש שנים את מלמדת אותנו כל שבוע. שם מברך אותך. ועכשיו היא חוזרת ללימודים. חוזרת ללימודים. והשיעור היא פעם בחודש. ואנחנו לא נוותר עלייך. אני גם לא אוותר עליכם, מאמי. רגע, אבל אני הגעתי איתה להסכם קטן. הסכם זה טוב. הסכם זה טוב, אוקיי. שאני אגיד את ההסכם? כן. אוקיי, אני הרי בלי נדר מכינה כל שבוע דבר תורה קצר את הסוכריה. אני מוכנה, אם אתם מוכנות, להיפגש ואני אעביר סוכריה. לא כזה שירו של שעה וחצי. אבל נוכל לדבר אחרי הסוכריה. אבל נוכל לדבר. אם אתם רוצות, אני... אוקיי. שלוש שנים, עכשיו צריכים ללמוד את זה. אין שום דעיה. יום שלישי, יום שלישי. יום כמו... יום שלישי. יום שלישי. שנייה רגע, אנחנו... תראי זה פניה, כל יום שלישי. שנייה רגע, שנייה. אנחנו עוד מקליטים, אז שנייה רגע. אני רוצה להשמיע לכם את השיר שבחרתי להיום. ואיך שאני אתחיל את המילים, כולם מכירות. אתם שומעים? כן. אני מקריאה את המילים ואז מחבה שיוטיוב לא יעשה לי בעיות. שומעות? כן. הגיע הזמן להתעורר, לעזוב הכל, להתגבר, לשוב הביתה, לא לחפש מקום אחר. הגיע הזמן להשתנות, גם אם פספסנו כמה תחנות, אפשר לרדת, יש רכבת, חזרה לשכונות. הכל אפשר רק אם נרצה, המחפש תמיד מוצא, גם אם הוא נמצא אי שם הרחק בקצה. דלתות שמיים לא ננעלו, כשהבן קורא הצילו, אז אבא שבשמיים מגיע, אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוחל וסולח, משיט ידו לעזרה, ונותן ברחמיו את הכוח לתקן ולשוב אליו. הגיע הזמן להתחרט, אם כבר לברוח אז מאחש, אם לקחת אז לקחת בשביל לתת. וזה הזמן להתקרב, לא לפחד להתקרב, ואם לתת, אז כבר לתת מכל הלב. הכל אפשר רק אם נרצה, המחפש תמיד מוצא, גם אם הוא נמצא אי שם, הרחק בקצה. דלתות שמיים לא ננעלו, כשהבן קורא הצילו, אז אבא שבשמיים מגיע אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוחל וסולח, מושיט ידו לעזרה ונותן ברחמה ואת הכוח לתקן ולשוב אליו. את השיר הזה כתב והלחין ישי ריבו, קוראים לשיר הזה לשוב הביתה, וזה מתוך האלבום שטח אפור, מתוך האלבום שטח אפור 2018. עוד לא, עוד לא הסיים את ההקלטה. בגללכם!